bro. What am I doing with your stuff, man? אחי, נו, למה הוא לא מדבר הבן זונה הזה? כן, כי הוא היה מדבר, אנשים, היה יותר קל לאנשים לתפוס אותו, אתה מבין? יש איזה פוינט. איזה סוכה הוא באמת, אחי. אני אמרתי, עדיף שהוא יהרוג אותי, אחי, הרפ שלי גם ככה נמוך. עשה לי ינק לתיק! ואת? הרגתי אותו. שאיך יזדהן, אתה יודע מה? זה נגיד גבול שלא חוצים, אחי. מי שונת? הוא עשה לי... הוא בא לקחת את כל הדברים! הוא לקח לי הכל! קלאוס, אל תעשה... אל תפיל דברים ליד סנטה קלאוס. הוא גונב, הוא גונב. פשוט לקח לי... הוא גונב, אנחנו תרמו אותם. כן, הוא לקח לי הכל, אחי. אני יודע, זה מה שהוא עושה. אם מפילים לידו אייטמים, אחי, הוא לוקח הכל. מה אחי, אסור לעשות אינשורנס קאמלר. תקשיבו חבר'ה, הארמור, רמה 4, הירוק הזה שהוא צ'סטריג. נו מה איתו? מוכרים אותו עכשיו ב-80,000. חצי שבוע. להיות לו 15, אבל יש לי קווסטים רק מגעילים אחי, בשורליין ובריזרוויץ. אהב לעשות, אין מה לעשות. אין בעיה, אני עושה סולו, אני מת. סולו עם, אה? לא, סולו, אני אעשה עוד פקטורי. סולו זה טוב, מה? לא, אחי, לא אכפת לי מהרפ ברמה הזאת ש... כאילו, עדיף לי ציוד עכשיו מאשר רפ. אם הבן זונה לוקח אישית, הוא הולך למות. חרא לוט, כאילו...